שלום, כאן תדהר. אנחנו נראה עכשיו הדגמה של יכולת חדשה באנדרואיד 4.4 לבצע זיהוי דיבור בעברית, לתרגם עברית לטקסט בצורה מאוד מרשימה. פשוט נתחיל, נקריא שני שירים, נראה איך הוא יתמודד עם זה. מי מסתתר מאחורי המסכה? חתול, מפלצת או ילדה יפה? כל בוקר נפגשים בחשמלית. מון אמור ז'תם, אהובתי. אני רואה אותך בכל פינה, עושה לך סימנים ואין תגובה. תראי, אני שבור לחתיכות, ובגללך אני עושה שטויות. אל תשברי, אל תשכחי אותי. אני רוצה אותך, יקירתי. אל תעזבי, אל תגמרי אותי. אני רוצה אותך, יקירתי. מי מסתתר מאחורי המסכה? חתול, מפלצת או ילדה יפה? כשאת עוברת לידי, אני מביט עלייך בחיוך טיפשי. מון שרי ז'תם, אהובתי. אני אתן לך כל מה שתרצי. די, מספיק עם כל המשחקים. תראי, אני יורד מהפסים. אוקיי, נעבור לשיר נוסף. כמו שאתם רואים, זה עובד מאוד מרשים. ועכשיו קצת נוסטלגיה. נוסעים במכונית הישנה לתוך הלילה הרטוב. הגשם שוב נהיה כבד ולא רואים ממטר. סע לאט. צבי אומר שגשמים כאלה מזיקים לחקלאות. ואני חושב כמה חם בבית. ואיזה מסכנים החיילים ששוכבים עכשיו בבוץ. סע לאט. סע לאט. צבי אומר, בזה כבר ראינו בעצם, ברדיו החלפון של הגשש, פתאום התחילו חדשות. הלילה ירד ברד כבד. אצלי הלך אבישר. צבי אומר שקר לו בראש, תסגור איזה חלון. ואני חושב, הפועל שוב הפסידה. ואיזה מסכנים האוהדים שאוכלים להם את הלב. סע לאט. תן למחשבות לרוץ לכל הכיוונים. לא יתחילו בלעדינו. סע לאט. מחר אני אקום מוקדם, תראה יהיה בסדר. צבי אומר שקשה לו לנשום ונגמרו לו הטיפות. ואני חושב עלייך. ואיך שאת יודעת לפנק. אני אוהב אותך. סע לאט. אתה זוכר שנסענו לאילת. ירדנו אל המים.
כולם היו בראש אחד. שרנו ביטלס בקולות. הגשם שוב נהיה כבד, הגשם שוב נהיה כבד, ולא רואים ממטר. צבי אומר שגילו כוכב שיש עליו חיים. עליו חיים. ואני חושב עוד מעט זה עזה. עזה. ורק שלא יעוף איזה רימון ונלך לעזאזל. סע לאט. סע לאט. תן למחשבות לרוץ לכל הכיוונים. לא יתחילו בלעדינו. סע לאט. סע לאט. טוב, כמו שאתם רואים זה די מדהים. מקווה שנהניתם מהמצגת. להתראות.